כשיש לך אמת רצינית, אז יש לך את התורה ביד. שפת אמת תיכון לעד, ועד הרגיעה לשון שקר. ולכן אומר בשם מביא בשם אחיד עליו השלום, שני הכוחות של יצר הזכר והנקבה, סמך מם ופלונית, ביחד גימטריה גם כן תורה, 611. כלומר לך, במה אפשר לנצח את סמך מם ופלונית? רק על ידי התורה. ואיך תהיה התורה? אם זה באמת מלא. רק על ידי כך אתה יכול לנצח את העצר. לכן אומרים רבותיי, כאשר אנחנו נאספים מדי שנה בשנה, לזכרו הטוב של ידידנו המנוח, הבלתי נשכח, הצדיק רבי דוד עליו השלום, שהיה מתלהב כל כך, כל תורה שאמר, איזו התלהבות, איזה חשק. היה הולך אומר דברי תורה, יושב אומר דברי תורה, יושן אומר דברי תורה, קם אומר דברי תורה. פיו מעולם לא פסק פה מי בגרסה. איזו זכות גדולה לנהריה. שאיש כזה קדוש היה גר בתוכנו במשך 20 שנה, היה בנהריה. רבותיי, זה מדרגה. זה מדרגה שנילש לאור ואל מהכיוון. הוא טיפל פה בכשרות של העיר, טיפל בבתי הכנסת, נתן דברי תורה, אז לא היה כלום. הוא היה ידידי בעיר. כל חושב אנחנו נפגשים פעמיים בשנה, שני צדיקים שחיו איתנו בבית הכנסת שלנו באביר יעקב, שניהם היו שליחי ציבור שלנו, שניהם היו מגידי שיעור, שניהם היו דמות ומופת, הרב רבי דוד קדוש זכרונו לברכה, והרב רבי אברהם קורקוס זכרונו לברכה. אנחנו נאספים פעמיים בשנה להזכיר את הדמויות ההוד, איזו שכינה הייתה על פניהם, איזו קדושה הייתה על פניהם. שניהם באו ממרקש, עיר ואם בישראל, עיר של תורה, עיר של חסידות, עיר של קדושה. מוריי ורבותיי, אני זוכר במרקש, 3 שנים הייתי במרקש, שם הכרתי את המנוח עליו השלום. עוד שם הכרתי את רבי חיים, שיבדל לחיים טובים ארוכים, שעושה רבות ונפלאות בעיר, ברוך השם. את כל הבנים היקרים, את רבי יהודה, השם ישמרהו ויחייהו, את רבי שלמה, את רבי ציון, את כל המשפחה הקדושה. כולם תלמידי חכמים מופלגים בתורה ויראת שמיים. כמה עמל לחנך אותם, כמה יגע בעשר אצבעותם, כמה מסר נפשו על כל פינה ופינה בנהריה. היינו הולכים בדרך מהבית עד העיר, כל הדרך ברגל, אז לא היה מכוניות, לא ידענו מוניות, לא טוב, תמיד ברגל. אנחנו למקווה ברגל, לטרומפדור, הלכנו ברגל לחופות, בכל פינה, לכשרות, בכל בתי מלון, יחד שנבדל לחיים ארוכים. מעולם לא דיברנו שום נושא אחר, רק דברי תורה. אם זרענו בנהריה דברי תורה, דברי רבי יעקב, מחצירה, דברי יד יוסף, החפץ חיים היה בפיו, ולא לחינם זכה, שתמיד ההילולה שלו ביום של החפץ חיים עליו שם. רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, כל תורתו הייתה שמורה על פיו. רבותיי, איזה זכות, אם יש איזה ניצנים של קדושה בנהריה, בזכות הצדיקים שהיו בנהריה. אם קם איזה בית כנסת או איזה מקווה באיזה פינה, ודאי כנראה הצדיקים האלה אמרו איזה דבר תורה באותו מקום, הם קידשו את המקום. כמו שאומר רבנו האוהב ישראל עליו השלום, כתוב, שניהם שיושבים והם ביניהם דברי תורה, הרי זה מושב עצים. שניהם, כי אם בתורת, מושב עצים לא ישב, כי אם בתורת השם נפסו. אם יש תורה, עניינים הטובים, לא זה מושב עצים. שואל עליו שם רבינו האוהב ישראל, שזה הזמן ללמד זכות על עם ישראל, כמו הצדיקים הראשונים עליהם השלום. הוא אומר, מה הפשט? שני ימים ביניהם דברי תורה זה מושב עצים. מה, לא כתוב שאמרו לשון רע, לא דיברו לשון הרע, לא דיברו ביניהם שום חטא ועוון, שתקו. רק לא אמרו דברי תורה, אולי הם לא מרגישים טוב, אולי הם עייפים, אולי חס ושלום מקום בטון נף, אבל מה אתה אומר? רק ישבו ולא אמרו דברי תורה, כבר זה נקרא מושב עצים? למה? ולא אומר רבנו עליו השלום, זכותו תגן עליכם ועלינו. צריכים הרבה זכויות בתקופה הזו, מורה ואבא. המון זכויות, כדי לעמוד בדין. פחד פחדים, מורה ורבותיי. מי בא לדון אותנו? הקדוש ברוך הוא, לא בשר ודם. הוא יודע את המחשבות, הוא יודע את הכוונות, הוא יודע את הרגיש, הוא יודע בדיוק את הניואנסים, איך באנו למצווה, האם זה בחשק, האם זה באונס, האם זה פני הרבים. כל תנועה שעשינו, מה יש בתוכה, מה הייתה לפניה ולאחריה, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. מי לא ירא מיום דין הנורא? אוי ואבוי לנו. אני זוכר אבא עליו השלום, זכר צדיק קדוש לברכה. בכיפור היה דורש שעתיים היה דורש בערב כיפור.
500-600 איש. כולו צורח לדרוש. להגיד דבר השם זו הלכה, בראשונים. אמרתי לו, אבא, אף אחד לא מבין מה שאמרת. הציבור ישב בדממה, אבל נדברת דברים. אמר לי, דרשתי בשביל הציבור, דרשתי בשביל השמיים. אני לא דרשתי בשבילה. דרשתי בשביל הקדוש ברוך הוא, בשביל מעמד היום. אפילו אם היה בן אדם אחד, היה דורש אותו דבר. שם היה רוחניים, אין. מי שראה את גדולתם ואת קדושתם, לא יערב לו החיים בכלל. את הזמן הזה לא יערב לחיקו. שום דבר. חיו אוכלים, חיו ישנים, חיו קמים, חיו מדברים. כל היום. הבעל שם טוב אומר עליו שלום אברהם אבינו. כתוב ויסע עיניו ביער. הרי הוא היה בחוץ. מה זה ויסע עיניו ביער? הרי חיכית לאנשים. אז מה יעשה לפני כן? היה קורא בספר? הוא אומר, כל פעולה שעשה אברהם אבינו עשה לי שמיכות. רצה להרים את העיניים שלו, לשמיכות קודשה ברכו שנתי, אני בא להרים את העיניים לראות אם עובר איזה אורח. אז הוא פתח את העיניים. יעקב אבינו ויסע יעקב את רגליו. מה זה ויסע? מה צריך להרים את הרגליים? עם מנוף? אתה מרים רגל, מה צריך ויסע? כל דבר ודבר בייחודים. רצה לאכול כוונות. תראו רבי יעקב העצרה מה אומר, על אכילה. מה הכוונות לקבל באכילה? אם אדם יקרא את הכוונות שהוא כתב לחבים באכילה, בחיים אדם לא יאכל. תעשה זולדה בקיבה ויחפר אותה כל החש. פחדים. כמה שיניים, להפעיל את השיניים, והלשון, וייחודים, לפני אכילה, בברכה הבאה. מתי? בשביל זה לא אכלו, כי כנראה לא יכולו להתמודד עם האכילה. אולי רבותיי, פחדים. זה היו אבותינו עליהם השלום. הנועם אלימלך בשנים האחרונות שלו לא יצא להסתכל על שום בן אדם. התנזל מכל העולם, לא יכול לראות שום אדם בעולם. כבר כל כולו היה רוחני, רק עם מלאכים, רק עם הקדוש ברוך הוא, וכל העולם הזה היה, לא ראה את העולם הזה בכלל. האוהב ישראל שאנחנו מדברים עכשיו בשמו את החידוש הזה, שנים האחרונות לפני פטירתו, עלה לגג ואמר לגבי שלו, אני יותר לא רוצה לראות אף אחד בעולם. ישב שנים בהסגר, לא ראה אף אחד, על התורה ועל העבודה. מניין התפעלו והוא שמה מהחדר, וזה גמר את החיים שלו. יום אחד הגבאי לא היה, נכנסו כמה אנשים חשובים מאוד בעיר, כדי לשאול אותו משהו, דרך כלל שואלים דרך הגבאי. הגבאי לא היה נכנסו. דיברו, לא התייחס אליהם, המשיך ללמוד, יצאו בחזרה. נכנס הגבאי, אומר לו רבינו רבי אברהם יהושע שמעפת עליו השלום, אמר לו גבאי, אתה ראית מה היה פה? אמר לו לא ראיתי. אמר לו תגיד לי, בהמות יכולים לעלות מדרגות? אמר לו לא. אמר לו איך פה כמה בהמות נכנסו עכשיו, כמה שניות ויצאו בחזרה. אמר לו רבי, זה לא בהמות, זה פלוני או פלוני או פלוני. אמר לו מה? אמר לו זה בהמות היו פה, ראיתי אותם עד 4. בא הגבאי פחד. גילי שאת הגבאי הוא ראה אותו שלם, לא ראה אותו כמו בהמה. כנראה היה בעל השגות. אמר לו רבי, זה פלוני או פלוני או פלוני שהיו פה. אמר לו יאמין לי הגבאי, ראיתי אותם כולם בהמות, לכן לא עניתי להם. נכנסו כמה דקות ויצאו בחזרה. אמר לו התפניתי, איך בהמות עולים מדרגות? פעם לא ידעת. אז נגמור רבותיי מה ששאל רבנו עליו השלום, אומר, שניהם שיושבים והם ביניהם דברי תורה, הרי זה מושב ביצים. איך למה? לא דיברו דברי תורה, אז כבר מושב ביצים. ולא אומר רבנו ככה, תקשיבו היטב מורה ורבותיי. אחים יקרים. אומר השניים האלה ודאי תלמידי חכמים. אם אין לו תלמידי חכמים, אין שום דרישה מהם. אבל התלמידי החכמים האלה שישבו באותו מקום, למה לא אמרו דברי תורה? למה שתקו? הרי הם רוצים להגיד דברי תורה. אתם יודעים למה הם שתקו? בגלל שהמקום הזה, היה פעם מושב ליצים. ישבו אנשים ודיברו ליצנות, דיברו לשון הרע, ואמרו דברי ליצנות, תימו את המקום. לכן כשבאו תלמידי חכם וישבו שם, המקום כבר טמא, ספק טומאה, ולכן לא יכלו להגיד דברי תורה. זה עכשיו. שניים שיושבים ואין ביניהם דברי תורה, הרי זה, המקום הזה היה מושב ליצים. רבותיי, הקירות סופקות קדושה. רבותיי, אתם רואים, כל בית כנסת יש לו את הייחודיות שלו, יש לו את המאפיינים שלו. כל בית מדרש יש לו את המיוחדות שלו. כל מקום שהולכים יש לו את האופי שלו, את המסלול שלו, את הדרך שלו. כל מקום אחד תפילה עולה לשמיים.
מי שהולך לכותל, מורה ורבותיי, מי שהולך לקבר רחל, מי שהולך למערת המכפלה, מה הוא מרגיש, מורה ורבותיי? מי שהולך לרשב"י הקדוש, מה הוא מרגיש? כל הגוף שלו רועד, זה הבנה. זה מקום של שכינה, צינור קבוע, מחבר בין השמיים לבין הארץ. מקום רבותיי שמתפללים, התחילו אורחימו, כמו שהרבי יראה באהבה. מקום שאדם מוסר את נפשו לשם שמיים. מקום שעושה בכוונה מכוונת רק לשמו יתברך, למען שמו באהבה. זה עושה לו שם גדול בשמיים. הרי בכל התפילה, אתה שומע תפילת כל פה. אנחנו מצפים מאיתנו לשמוע את התפילה שלנו. זה עושה לו שם בשמיים, כל אחד לפי כוחו. יהיה רצון זכותו של הצדיק, תגן עלינו. לזכותו יעמוד לכל הקהל הקדוש הזה, שבאו וכיבדו את כבודו עליו השלום המנוח. שהוא יהיה מליץ יושר על משפחתו הקדושה, על כל אלה שבאו לכבודו ועלינו ועל כל עם ישראל בכל מקום שהם, שנזכה להיכתב ולהיחתב כולנו יחד, בכל עם ישראל, בספר החיים והשלום, שנה זו וכל שנה ושנה, מתוך בריאות, מתוך שמחה, מתוך אהבה, מתוך בירה, מתוך אמונה, ונזכה במהרה, שיבוא משיח צדקנו, ונסיים בפסוק שהיה אומר תמיד המנוח, ואתם הדבקים בשם אלוקיכם, עליהם כל מחיר היום. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכו ישראל, ארבע להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפש למען צדקו, הגדיל תורה ואדיר.